ארבעה פועלים נהרגו בתאונות בנייה במהלך חודש יולי. בסיפור הנורא הזה מעורבים גורמים רבים. אבל במקרה של תאונה, החוק מטיל את האחריות בעיקר על אדם אחד, מנהל העבודה. מבחינת החוק, היחיד שאחראי לבטיחות, היחיד מכולם, מהנדסים, קבלנים, מזמינים ואחרים, זה מנהל עבודה. מנהל העבודה בעצם הוא התפקיד המרכזי באתר הבנייה. הוא ממונה על ידי הקבלן המבצע. הוא מי שאחראי שהתוכנית, תוכנית העבודה תתבצע בזמן, לפי כמויות, איכויות וכל אלה, והוא בנוסף האחראי המרכזי על הבטיחות בתוך אתר הבנייה. וכאן יש סתירה, כי מנהלי העבודה כלואים במצב בלתי אפשרי. מצד אחד, הם נושאים באחריות הפלילית במקרה של תאונה, אבל מצד שני, אין להם יכולת אמיתית לדאוג לבטיחות העובדים, כאשר הם צריכים לרצות את מנהלי הפרויקט מבחינת תפוקת העבודה. מנהל העבודה, הוא לא יכול להשתלט על כל הבניין, כי הוא צריך גם את הלוחות הזמנים, את הקבלנים, משנה את החומרים, את הדיירים החדשים, כולם הוא צריך לטפל בהם, ואז אין לו זמן לטיפול באמצעי בטיחות. אני מנהל עבודה. אינתי בקיום אותה בכל רבה, עשה בי למיטל. אינתי שוב את הון תלעד. תלעד משבור תחתית לה על הטבק אל-עשר או ה-15. בהדה לוגת אינתי בטיר בשביל שער אינתי בורה. يروح ويجي يعني ضل يطلطل ما يقدرش يضل فوق راسك انت لانه في غيرك يعني ملان لازم يسال قد ايه عمر الشباب كل ما يفوت واحد جديد يسال قد ايه عمره على اساس انه اذا عمره 18 ولا هي انا عمري 16 سنه بفوت العادي مرات بلبس بوت بس هو لازم الاصل بسطور بلبس بوت وبفوت العادي في البوت ما فيش حدا بيحكي معي العادي بتجاهله يعني حتى بخاف يشوف مجبور يكون مساعدين ومراقبين من حينات بتحوت لما في شغل بالكموت لازم يكون من هي العبوده اللي بتحوت للبجميل طول الوقت كفوع للبجميل بيفحص يشوف عمال اللي بيشتغلوا على البجميل مع رتمه بدون رتمه بعم كزده بليكزده חבר הכנסת אייל בן ראובן מקדם הצעת חוק שקובעת כי ימונה עוזר בטיחות כיד ימינו של מנהל העבודה. יצרנו הצעת חוק שאומרת שבכל אתר בנייה משתי קומות ומעלה או ארבע יחידות דיור יהיה לכל מנהל עבודה עוזר בטיחות. האחריות תישאר על מנהל העבודה. אבל יש לו בן אדם שבחוק מוגדר, הבן אדם הזה לא עושה שום דבר חוץ מבטיחות. הבעיה היא שהוא עוזר, אין לו סמכות. כל תפקידו הוא להטריע על ליקויי בטיחות שמצא בתוך אתר הבנייה. האחריות והסמכות עדיין בידי מנהל העבודה. ההצעה שדיברה על ממונה בטיחות, שגם יחלוק את האחריות הפלילית עם מנהל העבודה. אז רציתי לשאול בנושא הזה, קודם כל, למה זה השתנה? תראה, אנחנו גם צריכים לחיות עם המציאות. אנחנו התחלנו ממונה בטיחות, עם רעיון שזה יהיה מהנדס וכו'. שיעבור הכשרה, כאילו. שיעבור הכשרה ארוכה וזה. כאשר אתה היום בא להעביר חוק, השאלה הראשונה, כמה כסף זה עולה? כן. ולמי זה עולה? זה יותר, ואיך זה מעלה את מחירי הבנייה? יותר יקר, ההצעה הראשונה היא. בוודאי. במצב הזה, היזמים והקבלנים, שהם בעלי הממון ויכולת ההשפעה, ימשיכו להתחמק מאחריות במקרה של תאונה. הקבלנים וכל שאר הגורמים שלא נמצאים בתוך המערכת, בגלל הכוחות הפוליטיים שלהם, הצליחו להישאר מחוץ למעגל של האחריות. יש מצבים לפי החוק שבהם הקבלן המבצע הוא האחראי. אם הוא לא ממנה מנהל עבודה באתר, אם הוא לא מספק לאתר הבנייה חומר באיכות ובכמות הראויה. רמי, מנהל עבודה, סיפר בכנס בנושא בטיחות שהיה השנה ביפיע, במצבים בהם החוק מאפשר לקבלנים להתחמק מאחריות, ובכך לסכן את חיי הפועלים. صار معايا مكري انا شيء ثاني مضرب بارود مفجر جبال استنيت انا ورقه انه في بدها الساعه 11 الساعه 12 عندنا بارود اقفوا بطفن الشاب حط الاذنية بدانه بدون يشتغل تبقى تأشر له انت وين وتزمر له بطفن الشاب هو مسنانه دي التلفون حسب ما عنا غير وانا بدي اطلع من محل فلان لانه في هدف بدي شي صرف אבל כשרמי ביקש לשלוח את הפועל הרשלן הביתה, קבלן המשנה סירב בתוקף. למרות שהקבלן הוא זה שהביא את הפועל לאתר, במקרה ותקרה לו תאונה, רמי, מנהל העבודה, הוא זה שיישא באחריות הבלעדית. קבלנים בדהים בס רווח והפסד, כפי עם דורת הברק, ביסלמו בסימי, או עשר תשור, מה בהם מוגירי? הדווקא
في لقميم قال لي حور العمال يلا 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 خلص خلص الشغيل دوشين فيه. אנחנו יודעים ממנהלי העבודה שההחלטות שהם בהרבה פעמים רצו לקבל כדי לשמור על הבטיחות באתר הבנייה, כמו לא להכניס עובדים או לעצור עבודות או למנוע עבודת מנוף, הקבלן יפטר אותו, כי הקבלן אין לו מה לחשוש. הוא יודע שבסופו של יום, אם יתרחש דבר, אם תתרחש תאונה, מי שישלם בעיקר את המחיר הוא מנהל העבודה ולא הקבלן המבצע. בין השנים 2006 ל-2016 הראו 302 מקרי מוות של פועלי בניין, ובממוצע כ-8,000 מקרי פציעה בשנה. אולם בכל התקופה הזאת לא נשלל רישיון מאף קבלן שעובדיו נהרגו או נפצעו. גם היזם שמממן את הפרויקט ובוחר את הקבלנים בעצמו, ניחשתם נכון, לא נושא באחריות כלילית. ליזמים יש אינטרס אחד ויחיד, לבחור את הקבלן שיבצע את העבודה בכמה שפחות כסף. ונגיד קבלן כזה שחוסך בבטיחות, אז איך, מה, איזה מין בחירות הוא יעשה? פיגומים לפי התקן האירופי עולים 600 אלף שקל. קבלן חסכן יעדיף את ה-150 לפי התקן הישראלי. ומי שפחות אכפת לו גם ינסה להשיג את ה-50 אלף, שהם לא עומדים בשום תקן. בעולם המערבי המצב נראה אחרת. בבריטניה לדוגמה, האחריות הפלילית על נושא הבטיחות מוטלת על כל מי שמעורב בתהליך. מהנדסים, מפקחים, קבלנים, יזמים ומתכננים, כולם יודעים שאם קורה משהו, הם יעמדו לדין ביחד עם מנהל העבודה. יש מקומות בעולם שבהם האחריות מתחילה עוד בשלב העיצוב. המעצב שאחראי על העיצוב המבנה, צריך לשקול את בטיחותם של העובדים, לא רק העובדים שאמורים להקים את המבנה עצמו, אלא העובדים שאמורים לתחזק אותו בהמשך, לנקות את החלונות של המבנה שעצב. אבל כאן זו לא בריטניה. ואצלנו מאז תחילת השנה נהרגו 23 פועלים בתאונות בנייה. רוב הקורבנות היו ערבים ומאגרי עבודה, וכנראה שחוץ ממנהלי העבודה והמשפחות השכולות, איש לא ישלם מחיר. כי למה מי מת? כשאתה גדל כאן כאתיופי, אין לך סיפור שלך להתייחס אליו, להשתייך אליו, להתגאות בו, לבקר אותו. אין לילדים שלנו, אין לנו, לא היה לי סיפור כזה כשגדלתי. הייתי בת 12 כשהגעתי לכאן. כן. תפיסת הקליטה של הממסד הייתה, ההורים הם דור מדבר, עם כל המשמעויות של זה, יבואו, יחיו פה, ימותו מתי שימותו, אבל אנחנו נגדל את הילדים. היו לזה משמעויות מעשיות, הם שלחו גם אותי לפנימיות. הם שלחו לפנימיות כדי להפוך אותנו לישראלים ולהציל אותנו מההורים שלנו, מהתרבות הנכשלת, מהמנטליות, מהאתיופיות, מהאפריקניות, מה שאתה לא רוצה. מה החשיבות של לספר סיפור אחר, סיפור שלך? יש לזה, דווקא כמחנכת וכאימא, אני מרגישה שבמשך 3 עשורים ויותר, 4 עשורים, אנחנו מנושלים מסיפורים. א', לא רק מסיפורי עלייה הירואיים, אנחנו מנושלים מסיפורי חיים שלנו באתיופיה. כן. הסיפור שלנו, אם אתה רואה במוסדות, במשרד החינוך, או בסוכנות, הסיפור שלנו מגיע מהרגע שההרקולס הגיע לסודן. כן, שם כאילו, זה מתחיל. שם זה מתחיל. כן. אני אומרת, לא, יש לנו סיפור. אנחנו חיינו באתיופיה. חיינו באתיופיה מעל 2,000 שנה. כן. חיינו באתיופיה עם מורשת מדהימה. חלקה טוב, חלקה רע, חלקה קשה. אבל אנחנו שרדנו המון שנים בזכות זה שהחזקנו בתרבות, בדת, בהקשר הרחב של הממסד כולו. כן, הגיעו, או בשפתם, בשפתו של הממסד, הבאנו קבוצה של שחורים פרימיטיביים, מה כבר להם יש לתת? כן. אנחנו נלמד אותם משהו, והם יהיו אותם, את הילדים נלמד אותם, והם יהיו לנו לחוטבי עצים ושואבי מים. ואיך אני יודעת את זה? הם שלחו את כולם, כמעט את כולם, למוסדות בלי אופק השכלתי, מקצועי, סביר. מוסדות חינוך. הם שלחו את כולם לפנימיות של עליית הנוער בשנות ה-80 וה-90, שיש שם רק מקצוע. איזה מקצועות? לא, איזה מקצוע? וואו.
תכשיטנות, מכונאות רכב, איך קוראים למקצוע הזה של מתקן מטוסים, אבל זה כאילו חלף מן העולם, לא עוד כאן. כל מיני מקצועות שהם סתם, שהם לא היו, שהם לא, הם לא בדקו את השוק ואמרו, בואו נראה מה, מה הם יכולים, והם לא אמרו, בואו נראה, אולי חלק מהילדים יכולים להיות במסלול אקדמי, יכולים לעשות בגרות. כשאני סיימתי בגרות, ב-91, רק 51 ילדים וילדות, צעירים וצעירות, קיבלו תעודת בגרות. בכלל? רק 51, במחזור של מעל 1,500 ילדים. וואו. אבל זה כל כך נדיר שהם לא ציפו מאיתנו, שכל עליית הנוער ידעו שקיבלתי בגרות. היית כוכבת. כוכבת, אתה מבין? ואני עוד חשבת שאני גאון הדור. אבל כל זה מספר, כל זה מספר שהם לא ציפו מאיתנו, הם לא חשבו שאנחנו יכולים, הם לא חשבו שיש לנו מה לתת, הם לא חשבו. איך המדיניות הזאת, כי הרי בכתבה שלנו אנחנו מדברים על הנרטיב של הממסד, על הסיפור שהממסד מספר. אז איך כאילו הסיפור שהממסד מספר בעצם מאפשר את המדיניות שלך? כן, הם בתפיסה שלהם, הביאו אנשים נמוכים, עם תרבות נמוכה, ספק יהודים, למה שהמדיניות שלהם תהיה משהו אחר? למה שהמדיניות שלהם תהיה מדיניות של שוויון? למה שהמדיניות שלהם תייחס לי כוח, כן. תייחס לי התקדמות, תייחס למוביליות חברתית. למה שהיא תחשוב שאני יכולה להיות מנהיגה במדינה? כן. אני שהצילו מ... זה עד היום את מרגישה? חד משמעית, בטח, עד היום. איפה את רואה את זה? מדיניות של הפרדה, עד היום. הקצאה של תוכניות סוג זין, עד היום. שהם רק ל... רק לאתיופים, ומה... עכשיו, אפשר רק לאתיופים ברמה מדהימה. לא, זה לא עובד ככה. כן. אם זאת תוכנית מיועדת לאתיופים, אני מוכנה לחתום שהיא גם נמוכה. המורים שמלמדים שם לא משהו. אם הם היו משהו, אבל תוך כדי הם הופכים להיות לא משהו. כן. התוצאות לא משהו, ואנחנו עוד הם גם מצדיקים את התוצאות. הם מסבירים למה התוצאות של הילדים האתיופים לא טובות, בגלל תראו מאיזה תרבות הם מגיעים, תראו איזה מנטליות יש להם, תראו מאיזה בית, יש להם אלפי מאות הצדקות אחרות, העיקר זה לא בגלל הגזענות שלהם, זה לא בגלל התפיסה הגזענית שלהם, לא בגלל הציפיות הנמוכות שלהם. אז גם היום, אתה יכול, תלך למוסדות, תיקח תוכנית אמירים. תוכנית אמירים בירושלים, חבר שלי שעובד שם, אמר לי, אין לנו אתיופים. אמרתי לו, מה זה התוכנית הזאת? הסביר לי שזו תוכנית שלוקחת ילדים צעירים שסיימו בגרות ב... לא יודעת מה, ב-100. אז אני אומרת לו, תשמע, זה קצת קשה לנו, אנחנו האתיופים, לסיים בגרות ב-100. לא בגלל שאנחנו... אין לנו שכל. בגלל שהבתי ספר שאנחנו לומדים בהם הם בתי ספר נמוכים, והמורים שמלמדים אותנו אומרים כל הכבוד כשאנחנו מוצאים 60. כן. לא חושבים שאנחנו מסוגלים ליותר. כן. לכן, זה לא יכול להיות קריטריון. אתה חייב למצוא קריטריון אחר, כן. שנותן לילדים שלנו הזדמנות ליהנות מתוכנית אליטיסטית. כן. ויש מלא תוכניות כאלה, אליטיסטיות, כן. טובות, חזקות. משם יוצאים המנהיגים, אמורים לצאת המנהיגים שלנו בכל התחומים, ושם לא נמצאים הילדים שלנו. אתה נכנס לחדר, אני אומרת לך for life. תיכנס לחדר ותשאל קודם כל מי לא נמצא בחדר. כן. כשאתה תראה שכל מיני קבוצות, כולל אתיופים, לא נמצאים בחדר, לא נמצאות בחדר, תדע שהתוכנית הזאת היא לא שוויונית והיא גזענית. כן. ולעומת זאת, כשאתה הולך לקצה השני, למוסדות חסות נוער, לכלא אופק, לכיתות לחינוך מיוחד, גם תשאל מי לא נמצא בחדר, או מי נמצא בחדר. המון, המון, המון ילדים אתיופים, ילדים שנולדו כאן, אתה לא יכול להגיד, פעם אמרו, יש להם שיעור עודף בחינוך מיוחד, בגלל שהעברית שלהם, בגלל שההורים שלהם, נננה. זה כבר בני המקום שבכל זאת... נולדו כאן. איך אתה מסביר את הנוכחות יתר שלהם במוסדות האלה, בכיתות האלה? אז סיפרתי בטלפון קצת על מה את עושה, אז אולי תספרי לי עוד כאילו על כזה, מה התפקיד שלך ואיך גם את פוגשת בני נוער. מ-2005 אני עוסקת ממש בחינוך. התחלתי כמורה בבית ספר בירושלים, והיום אני עובדת במרכז לטכנולוגיה חינוכית, במתח, במחלקה
לאזרחות וחיים משותפים, ואני מתעסקת בסוגיות האלה של התמודדות עם גזענות. זה מה שאני עושה. בשלוש שנים האחרונות אני עושה משהו קצת אחר. אני עובדת בתוכנית של יהודים ערבים יהודים וערבים בירושלים. שוב, התכנים הם אותם תכנים, הסוגיות הן אותן סוגיות של מרחק, של חוסר קשר, של דעות קדומות ושל אפליה. אז אני מתעסקת בזה כל ה... כבר 13-14 שנה. ואני מרגישה שאנחנו צריכים, אנחנו, בני הקהילה ובני ברית שלנו, בנות ברית שלנו אחרים, שרוצים לבנות פה חברה מגוונת, שרוצים לבנות פה חברה שהיא תהיה נכונה לי ומתאימה לי, ושהילדים שלי ירגישו בנוח. יש הרבה אנשים כאלה, אז אני חושבת שתוך ברית כזה אנחנו אולי יכולים לתקן את זה. דרך אגב, אותו סיפור עם מזרחים. כן. כאילו, זהו, האמת זה משהו ש... אני באמת רואה עוד קבוצות בחברה שגם ערבים, כאילו, ומזרחים, כאילו שיש להם את הטענה הזאת שהסיפור שלי לא נמצא. כאילו, המדינה מטשטשת את ה... ואז הם מדברים עם המשפחות כדי למצוא נכון, את הסיפורים. נכון, נכון. אני מדברים... חושבת שאנחנו צריכים לעשות ברית. כן. כל המנושלים וכל המודרים כן. צריכים להיות חכמים ולנהוג הפוך מהממסד הדקני. זה מה שיש לי להגיד. יש מלא קבוצות. יש מלא קבוצות. נורא מעניין. כשאתה סופר את כל הקבוצות שמרגישות נורא, שהן לא נמצאות במרכז, שהן מודרות, זה המון, זה רוב העם. או זה רוב החברה, כולל הערבים. זה הרוב. אז אני אומרת, מה קרה לנו? איך אנחנו מטומטמים? למה אנחנו לא מייצרים את הטון? למה אנחנו לא מתאחדים? למה אנחנו לא... עכשיו, כי אנחנו... הממסד חזק. כן. הוא מפצל אותנו זה. כל הזמן. אתם יותר טובים מאלה, אתם דרוזים, אתם קווקזים, אתם אתיופים, אתם זה. כל הזמן הוא מפריד ומפריד ואנחנו עבלים. כן. מופרדים. כן. כאן עומר 8 שנים. אבן אלי. كان صف ثاني ابتدائي اسمه كاشف فاجا يوم ميتها علي كنت انا ملي تنك مي للتركتر للقنامات على التركتر فاجا ركب معاي مستف انه يركب معاي انه يمشي معاي يتخرف معاي لان كلياتنا كنا كانوا اخوته يحبوه شخصيته كانت غير شكل وقع على التركتر واجا راسه على حجر صار ينزف قعد 6 ساعات وهو ينزف قبل ما يصلنا اي بالانس او اي استفارك الحياه قتل المقاسيم في 2003 كانت المقاسيم مشدده اكثر من اليوم قبل ما يصل البالانس توفى قعد تقريبا حدود 4 ساعات وهو يتعذب وينزف لو كان في عياده فيها ممرض الممرض بيعرف يعالج بكون قريب في المناطق بيمنع اي بنيه تحتيه او بنيه صحيه بيمنع اي خدمات كانت وما كانتش عندكم سياره يعني انه تاخذوه شيء زي هيك لا في عندنا سياره فيش عندنا الا تراكتر وولد مصاب نقدرش نزمه في تراكتر نحمله في تراكتر مش كل السيارات بقدرنا بيجين بفتن الطريق الطرق هاي الترابيه اللي مدمره فحاولنا ان نساوي الطريق الجيش جرفها كامل فالمعاملات اللي بتعاملها للسكان هان وعدم قيام السماح لهم في عيشه كريمه ولا الضغط على الناس لترحيلهم عندك امل انه الاشي يتغير يعني انت كثير سنين يعني كل الامل كل الامل تاريخ عجله ولا يمكن القوي ظل القوي أنا بتمنى أن المجتمع الدولي كامل يتعقل ويعمل السلام كنا بشهر 3 سارح أخوي بحقل زراعي إنها المزروع للغنم أصغر مني بسنتين فأجت دورية الجيش اللي بعثها مسؤول المستوطن يموش سيفان أجوا أخذوا نزلت على الغنم أطلعها من الحقل اللي بجنبه مش إنه رفعت الجوال برن على أبوي عشان يرن على الصليب إنه الجيش أخذ أخوي فلما طلت الجوال برن على أبوي انتبهت للجندي اللي ماسك الجوال نيدي وضرب فيه
كان يضربنا إما على ظهورنا البارودة وإما شراليط على ظهورنا. أخذونا على باب المستوطنة ونيمونا على الأرض. بعدين ما نيمونا على الأرض كلفشونا وراء بالبلاستيك وبعدين تغمغمونا عيونا وزمونا بالجنب وأطلعونا. وين أخذونا ما نعرفش. كان الطقس في شهر 3 في النهار طقس ربيعي وفي الليل كان سكعة. كنا لابسين بلايز نصكم. فلما أخذونا هناك كل ما نحكي معاهم كانوا يبلشوا يضربوا فينا. جابوا الكلاب وبلشوا يدربوا فيهن علينا. وإيش عملوا الكلاب؟ كانوا ينطوا علينا خشوطونا وضلوا حاجزيننا للساعة 1 بالليل. وكل هذا الوقت ما كانش في سبب؟ ما فيش أي سبب. كله بس عشان المستوطن اتصل عليهم تعالوا خذوهم. كان في دم. طبعا رضت علينا العائلة وجابونا مواد اسعاف اوليه وعملنا. يعني تعالجتوا هون؟ فيش لا سيارات هان ولا في عياده هان. وتامنها تيجي السياره بدها تقريبا ساعتين تطلع فينا ترد ساعتين ترجعنا ساعتين. تعودنا على هذا الاشي. بس لاول مره بيدربوا الكلاب علينا فطبعا خفنا. كنا كل ما نضرب الكلاب نزيحهم معهم مربطين نقدرش نزيحهم اما في كتافنا واما نزيح عنهم يضربون الجنود. לימדותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני פלסטיני והיא הידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. השעה מתארכת ורלב, שזה לו הבן השלישי שמסרב לשרת בצבא, אינו יודע לאן להוליך את המתח והחרדה לגורל בנו. עד מתי תחכה פה? اكره الظلم وعارض الاحتلال اكره التعصب وتقييد الحريات اكره من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء اولته واخرته يعني رايح على السجن واكيد مش ثمن بسيط بس انا برايي بيستحق هذا الثمن انه ادفعه كل الزمان ايو كاله شيء يتناقضوا אבל המציאות היא שונה והיא אחרת ואיך אומרים עם עובדות לא מתווכחים. נכון להיום ובכלל, אני עד לפני שנתיים מפקד הגדנה של המגזר הדרוזי, אחראי על נושא הגיוס לצה"ל בקרב הצעירים הדרוזים, והעובדות נכון להיום גם הן אחרות. אחוז הגיוס של הנוער הדרוזי הוא אחוז הגבוה במדינה, אנחנו מדברים על 82. זה לא נכון. כנס של הביטחון הלאומי הישראלי בהרצליה בשנת 2012 אמרו שקרוב ל-50.6 מהצעירים הדרוזים המגיעים לגיל גיוס חובה, הם משתמטים מהצבא. גם לגבי הנתונים העובדתיים הפשוטים, כמו אחוז המתגייסים בקרב הצעירים הדרוזים, המספרים שנזרקים לכלל האוויר נעים מקצה אל קצה. כל אחד והמספר המשרת את טיעוניו. אורפוד היא תנועה חדשה של צעירים משכילים דרוזים. אורפוד תנועה שהיא באמת פמיניסטית. יש לה שתי מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם להעלות את המודעות שהדרוזים הם חלק מהערבים פה. אנחנו מנסים ליצור את הזהות שלנו מחדש כערבים, פלסטינים. והמטרה השנייה זה בעצם לתמוך בכל בחור דרוזי שמחליט לא להתגייס לצבא. יש לנו רשת של ליווי שמורכבת מעורכי דין, מפסיכולוגים, מאנשים שמשכילים. שהם בעצם נותנים תמיכה גם נפשית וגם משפטית, מסבירים לבחור קודם כל את ההשלכות של הסירוב, כיצד לסרב מבחינה חוקית. באורפוד מתנגדים גם לשירות לאומי. שירות לאומי זה שירות צבאי.
לכן אנחנו מתנגדים לזה. אם המדינה רוצה שאנחנו נתנדב, יש לנו את הארגונים שלנו שהם נותנים לפלסטינים שגרים בתוך ישראל להתנדב. אנחנו בטח שאנחנו כן בעד להתנדב, אבל שירות לאומי בשבילנו זה לא התנדבות. אם אתה רוצה לחנך חברה בשביל לתרום, אתה לא צריך לפתות אותה בכסף. לאחר שעה ארוכה של ציפייה, יוצא אורווה את שערי לשכת הגיוס. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. הם מנסים פשוט מאוד לא לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. לכפות עלינו שאנחנו לא ערבים. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?